הסיבה המרכזית, אני חושבת, היא שחלקים נכבדים של הנהגת השמאל, ההנהגה הערכית, הרוחנית, הרעיונית שלו, התרבותית, עברה למסלול רדיקלי מאוד. מה שקרה גם במקומות אחרים בעולם, שמאל מנהיגותי שהפסיק להיות ציוני. מה שכן מאפיין את השמאל הישראלי זה שהאספקט המדיני שלו נכשל באופן כוח נחרץ. אני ראיינתי אותה הבוקר דוקטור צביה גרינפלד. למה הדוקטורט שלה? מאיפה אני יודע מה הדוקטורט? אני יש לי פעם בפוליטיקה דקה, נשכחו, ואנשים כמו ראל סגל שמציפים אותם שוב ושוב. לא, למה זה חשוב? אתה עוד חשוב אגב. למה זה חשוב? זה חזק מאוד, זה הדבר הכי חזק שעשית. חברים, אני מתקשה, אתם יודעים, אני אחרי הפגנות, אין לי כוח. חברת הכנסת, שגריד לשעבר ממרץ, היא אומרת שהשמאל בעצם הסבירה למה השמאל קרס, כי הוא הפסיק להיות ציוני, הפך לקיצוני. בקיצור, מה שהיא אומרת זה איך הוציאו אותי החוצה. ואני שאלתי אותה, רגע, אני שאלתי אותה, אבל היום רגע, שאלתי אותה, לא, היא חרדיה אגב, חרדית. אני שאלתי אותה, אבל תשמעי, אולי זה קשור בזה שהשמאל הישראלי גר בכפר שמריהו ומצביע למפלגות שמאל, זה גם כאילו, אתה יודע, קצת דיסוננס, אם אתה גר ברמת אביב, רמת שמריהו, זה בכל העולם. בארץ זה גם השטחים והכיבוש. אמרתי לה, בסדר, אבל השמאל הישראלי עד 66 היה ממשל צבאי על ערביי ישראל, הם היו צריכים פתק כדי לצאת מהם, ואז הם היו כאן שמאל. בקיצור, לא יודע מה היא רוצה, כן. אז אתה פונה אליי. אתה דוקטור. איזה בן אדם. אני לפחות דוקטור למדע המדינה. היית שואל אותי למה השמאל נופל. כי אין שמאל, מה זה אחרת הזאת? אז אין שמאל. אין שמאל, לך תוס את החברים שלך. היו מתים להיות שמאל כמוני. גם אין ימין בארץ, כולם אותו דבר. סתם מתווכחים על שטויות, מדברים שטויות בזמן שאנשים הורסים בתים, גומרים להם את החיים. כן, זה סיפור אנושי מרגש בסך הכל. השמאל מדי פעם רוצה להתהדר בזה שיש לנו דוס. כזה שיושב לנו חרדית. חרדית, דוסית, לא משנה. או מתנועות כאלה מימד, שאנחנו כאילו אנשים הנחמדים האלה, שגם שמאלנים יכולים להבין. אנחנו יודעים שזה לא דבר טבעי, כמו שתשמעו, איך קוראים למזכ"ל שלום עכשיו? אבי בוסקילה. בוסקילה. בוסקילה בשלום עכשיו, כאילו כל הנפש סומרת. אחלה אבי. בגלל שלכל עדה יש את הוויצים ואת השוויצים ואת זה שלה, אבל בכל מקרה היא באה והיא חשבה שלמרות שהיא חרדית ושהיא דתייה, יחבקו אותה החבר'ה המגניבים מהשמאל של מרץ, שזה הכי מגניב שיש בשמאל, עד בוחר הרשימה המשותפת. הם מזכים לחבק את עצמם, כי המרכב שלהם הוא הרבה עצמם. מגלים שהיא חרדית ושהיא בסך הכל די נורמלית, והיא מגלה שלא כיף לשם, וזה... בסדר? כן. כי מה שהשמאל הלך, השמאל זה נורא פשוט. המציאות מתנפצת לו מול ה... כל דבר, גם מבחינה כלכלית בעולם, התפיסה שלו נפלה, מבחינה ביטחונית ומדינית. אבל אני רוצה להתייחס למה שהיא אמרה, כי אתה הבאת וריאנט של מרץ מצפון ירושלים, משהו באמת נדיר. קרדי. היא דיברה על ערכים, ערכיות ומוסריות. ואני רוצה לתת לצופים שלנו כלל. כשאתם שומעים מנהיג ציבור, בדרך אגב זה יהיה מהשמאל, כשהוא ידבר באופן כללי על ערכים ועל מוסר, תדעו שאין לו מה להגיד לכם. כי אין כזה דבר ערכים סתם כללים באוויר. ואין מוסר כללי. בדרך כלל יש משהו מסוים. תזכרו את הכלל הזה. הם לא מבינים אותי, אתם מבינים. אני בטוח.